ערב טוב ושלום לכולכם. נתחיל בפרשת השבוע, פרשת אמור. בין הדברים שהתורה מדברת עליהם בפרשתנו, זה האיסור של בעל מום, כהן בעל מום, לגשת ולעבוד בבית המקדש. הפסוק אומר, דבר אל אהרון לאמור, איש מזרעך לדורותם אשר יהיה בו מום, לא יקרב להקריב לחם אלוהיו. ככל איש אשר בו מום, לא יקרב. נשאלת השאלה, מדוע התורה אוסרת את הכהנים בעלי המום, הרי גם ככה, כנראה שיש להם מצוקה, קשה להם, אז תן להם דחיפה, תן להם את האפשרות לעשות ככל שביכולתם, כדי להוכיח את עצמם. ובייחוד בדור שלנו, שיש יותר מודעות לקבוצה הזאת של המוגבלים, ובאמת מנסים כמה שיותר ללכת לקראתם במה שאפשר, אז למה התורה היא בעצם שמה אותם בצד? זו שאלה שעולה סביב קריאת הפסוקים הללו. אז ראשית נפתח ונאמר שכהן בעל מום הוא לא יכול להקריב קורבן, אבל הוא רשאי לאכול מהקורבנות. ובעצם העניין מלמד אותנו, אם הוא יכול לאכול מהקורבן, שהוא כהן לכל דבר. ואם המום שלו לא כל כך ניכר, הוא גם יכול לברך ברכת כהנים. אז הוא כהן לכל דבר, אלא שנמנעה ממנו העבודה. גם נזכיר שחלק מהקורבנות, כגון קורבן חטאת, כאשר הכהן אוכל מהקורבן, זה חלק מהכפרה. כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים. לא רק שזורקים את דם הקורבן למזבח, אלא כפרה גם קשורה לאכילת הכהן. אם כן, בעל מום יש איזו בחינה מסוימת שהוא עדיין מחפר על היהודי. אבל עם כל זה, למה באמת נמנעה ממנו עבודת המקדש? אז כפי מה שנראה מספר החינוך, ומפתח את זה הרש"ר הירש, אומר, הרצון שלנו להראות שסביב עבודת בית המקדש אנחנו מדברים על דברים שלמים. דברים שלמים גם כאשר האדם עצמו לא אשם בכך, הוא נולד כך, או שהוא נפל והוא נפצע, עם כל זה, כרגע הוא לא מייצג את השלמות. אי אפשר לטשטש את ההבדל בין בעל מום לאדם שלם. אדם שהוא בעל מום, כמו שיש לו מגבלות פיזיות, הוא לא יכול לרוץ עם הרגל שלו שבורה, הרגל שלו קטועה, הוא מייצג פחות את השלמות בעולם. בבית המקדש זה המקום השלם, ולכן רק כהנים שהם שלמים בגופם, יכולים לעבוד את עבודת הקורבנות. האם אין פה איזו אמירה שכאילו אנחנו באים ומוציאים אותם, אנחנו מפחיתים בערכם של אותם אנשים שנולדו כך ובעצם לא אשמים? כמו ש... מי זה היה? רבי, זוכר מי שאמר שהוא היה מכוער ומישהו הקנית אותו, אז הוא אמר, לך ליוצר שעשה אותי כך. כן? אז הגמרא אומרת, זו תשובה, זה נכון, אנחנו לא באים אליך בטענות, אבל אם הוא היה יפה יותר, הוא היה שלם יותר. אז אולי זה לא כל כך מתקבל באוזנינו המודרניות, לבוא ולהגיד, כן, המצב הזה יותר שלם, כי היום הניסיון לומר, דווקא הקבוצות היותר חלשות, צריך לתת להם מקום ולתת אשליה, כאילו אין הבדל, הכל אותו דבר. דווקא אלה שהם כביכול יותר שמנים, יותר זה, הם אולי יותר שלמים מאחרים. זה חלק מהניסיון לטשטש את החשיבה הפשוטה, ותמיד להגיד, לא, אנחנו צריכים, כל מה שהיה פעם אנחנו הופכים אותו.
אז לא, התורה כן אומרת שאדם שהוא שלם בגופו הוא מבטא יותר את השלמות מאדם שהוא חסר בגופו. זה לא שאנחנו באים לאדם בטענות, אבל יש בכל זאת מדרג מסוים בעולם, כמו שיש כהן, לוי וישראל, ולא באנו בטענות לישראל, איך אתה לא כהן? יש הדרגה, וכל אחד עושה את תפקידו באהבה ובשמחה, ולא בא בטענות לריבונו של עולם, למה נתת לי את התכונות האלה ולא את התכונות האחרות? יכול להיות שאותם אנשים שיש להם קושי בגופם, אז הם יותר מחודדים וביכולת השכלית שלהם. זאת אומרת, אין פה קשר בין הדברים, ולכן גם לא צריכה להיות טענה. ואת הרעיון הזה הייתי מסיים במדרש שאומר ככה. אמר רבי אבא, אמר רבי בר ידון, כל מה שפסל הקדוש ברוך הוא בבהמה, הכשיר באדם. זה מופיע כאן בפרשה שלנו, ויקרא רבה. פסל בבהמה, עיוורת, שבור, חרוץ, יבלת, והכשיר באדם לב נשבר ונדכה. האידיוט, אם השתמשו בכלים שבורים, גנאי הוא לא, אבל הקדוש ברוך הוא, כלי תשמישו שבורים, שנאמר, ישעיה, כי כה אמר השם, רם ונישא, שוכן עד, וקדוש מו, מרום וקדוש אשכון, ואת דקה הוא שפל רוח. להחיות רוח שפלים, או להחיות לב נדכאים. גם בתהילים, קרוב השם למשברי לב, ודכאי רוח יושיע. וכן, פסוק אחר, זבחי אלוהים, רוח נשבר, לב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה. דווקא כשאנחנו מדברים על הצד הרוחני, זה שהאדם מכיר בחולשות שלו, מכיר בכך שהוא בעצם נשען על ריבונו של עולם, ולולא זה אתה לא שווה. הלב הנשבר, הכוונה היא כאשר רוחו של האדם יודעת מול מי היא עומדת. זה השלמות, זה משהו אחר. כשאנחנו מדברים על שלמות גופנית, דבר אחד, שלמות פנימית, זה דווקא הלב הנשבר. דווקא המקום הזה שאדם תלוי בחסדיו של הקדוש ברוך הוא, זה השלמות. אז זה הרעיון שרציתי להביא בפניכם בעניין הזה. והנושא שלנו שרצינו לדבר עליו, זה ל"ג בעומר, בהקשר, אני חשבתי לדבר על רבי עקיבא, על דמותו של רבי עקיבא. דמות מאוד מעניינת, שאפשר לראות בה באמת מגוון של תכונות ועניינים שבאמת היא דמות לדורות. נתחיל בכך אולי בגמרא במסכת כתובות. רבי עקיבא ראיה דבן כלבא סבוע אבי חזיתה בירתה דאבי צניע ומעלי. רחל ראתה את רבי עקיבא כבר כשהוא היה רועה צאן, הוא בלט בתכונות של הצניעות, ואדם מעולה. זה מה שהיא זיהתה אצלו. כרועה צאן של, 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 של בן כלבא סבוע, כן? אח שלה העסיק את רבי עקיבא, והיא זיהתה את זה אצלו. אמרה לי, אם מקדש נלך, אז הילת לבירב, זאת אומרת, היא רצתה לדחוף אותו לתורה. אמר לה, אין. איקד שלה בצינה, זה היה קידושין עוד לפני נישואין, בשדרתי, ושלחה אותו ללמוד. שמע אבוה אף כמי ביתה. כאן בסבוע עצמו שמע שזה החתן שהבת שלו לוקחת, שהוא רואה צון, הוציא אותה מביתו, אדרה הנאה מנכסי, אסר אותה בהנאה מנכסיו, אז איליה תבטרס שר ישנים בבי רב. אז בגמרא פה מדויק, יש פה שני שלבים, בשלב הראשון, אחרי הקידושים, ביקשה ממנו שילך לבית המדרש, האבא שלה שומע את השמועה של הקידושים,
אוסר בהנאה את כל מה שנכסיו על ביתו רחל, ואז כתוב אזיל, זאת אומרת, עוד פעם הוא הלך, ויתיב תרי שיער ישנין בביריו, 12 שנה ישב ולמד, ואז כשהוא חזר, הייתה בידי תרי שיער אלפי תלמידי, כבר היו לו כבר 12 אלף תלמידים, שם אלה הוא סבא, אז הוא מתקרב לביתו, לבית של רחל, שומע את הסבא שאומר לה, איש, איש, איש מבוגר, עד כמה כמעט בעת אלמנות חיים? כמה זמן את תמשיך להיות אלמנה חיה? קרי, בעלך לא נמצא פה, ואת אלמנה רגילה יכולה להתחתן עם אדם אחר. את אלמנה חיה, הוא מחזיק אותך בחיים, כביכול תוקע אותך. אמרה לי, אי לדידי צייט, יתיב תרי שר ישני אחריני. אם הוא ישמע לי, ישב עוד 12 שנים אחרים. אמר, אז רבי עקיבא שומע את זה, אמר ברשות כעבידנה, זאת אומרת, היא בעצם מעדיפה שאני אמשיך ללמוד, אדר אזל ויתיב תרי שר ישני אחריני בבר העם. ואז פעם הבא כבר הוא חוזר, וכבר מפורסם את המפגש ביניהם, הוא חוזר עם 24 אלף תלמידים, והשכנות אומרות לה, תשאלי בגדים לכבודו, כי הייתה ענייה. אמרה להוא, יודע צדיק נפש בהמתו. זאת אומרת, אני לא צריכה להתקשט עבורו, הוא יודע להעריך מסירות הנפש שלי עבור תורה, כמעט ילגבי, נפל על אפה, כמנש כלי לקרי, אבו כמד חפלי שמי, רצו לדחוף אותה השמשים, אמר לו רבי עקיבא, שבקוע, תעזבו אותה, שלי ושלכם, של ההוא. אז הנה רבי עקיבא במלוא תפארתו, עובר פה תהליך, ובסוף זוכר את הכרת הטוב לרחל, יקדים ויאמר שבעלי המוסר שואלים, אחרי שהוא שמע את השיח הזה ביניהם, בין הסבא לבין אשתו רחל, אז הוא הסתובב וחזר לבית המדרש. למה הוא לא נכנס לביתה? היא אומר שלום, אחרי 12 שנה, היא רואה מה שלומה, ועוד ואחרי זה חוזר לבית המדרש. אילו הגמרא כאן מציגה את זה, אולי זה מה שקרה, אבל לפי דברי הגמרא נראה שברגע שהוא שומע את זה, מראה יש פה רשות, אז הוא חזר לאחריו לבית המדרש. אז בספר שיחות מוסר של רב חיים שמואלביץ, הוא אומר, תלמד מכאן כמה הרצף חשוב בתורה. חצי ועוד חצי זה לא כמו שלם. אם אתה יכול ללמוד ברצף, זה יותר חשוב מאשר באמצע לקטוע את זה ואחרי זה להשלים כביכול. זה משהו אחר. אז אני אומר גם כלפינו, מי שיכול לתת קביעות, לא יודע, בין מנחה לערבית, או זמן שהוא לומד, לנסות בזמן הזה נטו, נטו לימוד. היום זה משימה לא פשוטה, עם כל הפלאפונים, עם כל הסחות דעת, הכל, הכל, אבל דעו לכם שזה עולם אחר. אדם לומד ברצף, מאשר פסקה פה, פסקה שם, והוא רגע מזפזף, ורגע פה, ולא, זה אחרת. טוב, אז זה הגמרא בכתובות. אומר המערשה פה, מה זה צניע ומעלי? צנוע הוא ממידות הטובות, כמו שאמר, ואת הצנועים חוכמה. צנוע מלשון, יש לו מידה טובה, והצניע לכת עם אלוהיך. ומעלי, היינו שהנוח לבריות. וכל שהוא נוח לבריות, נוח למקום. ועדיין היה חסר ממנו לימוד תורה. אמרו לו, עם הארץ חסיד, על כן אמרה לי, אם מקדשנה לך עזד לבירה, זאת אומרת, היא ראתה שרבי עקיבא, יש לו את שתי התכונות המרכזיות באישיות של האדם, שזה מידות טובות ואהבת הבריות. דבר מאוד חשוב. זה אדם שלא שקוע רק בהתקדמות האישית שלו. הוא היה רואה צון, אבל כנראה שהוא עזר גם לחברים שלו. ואז היא אמרה לעצמה, אדם כזה, בעל מידות טובות, בעל מחשב, עין טובה על אחרים, רק חסר לו תורה. ברגע שיהיה תורה פה, אז
הכל יפרח ויגדל בעוצמה אחרת לגמרי. תוספות שואל שאלה. גמרא אומרת, אבי צניע ומעלי, ועד אמר באלו וברים, בגמרא מסכת פסחין, אמר רבי עקיבא, כשהייתי עם הארץ הייתי אומר, מי ייתן לי תלמיד חכם, ואנשכנו כחמור. אז לכאורה שואל התוספות, אתה יכול להגיד, לא יודע, אולי הוא עזר לחברים שלו, אבל אם הוא שנה תורה, שנה תלמידי חכמים, קשה להגיד עליו צנוע או מעלים. לכן התוספות אומר, איקה למימר דעתם, הביטוי הזה שאמר רבי עקיבא, כשהייתי עם הארץ הייתי אומר, מיתן לי תלמיד חכם, אנשכנו כחמור, לאו משום שהיה שונא תלמידי חכמים. זה לא שרבי עקיבא היה לו משהו נגד התורה עצמה, נגד התלמיד חכם שבדבר. אלא מה היה הבעיה פה? משום שהיה סבור שמתגאים על עמי הארץ מפני תורתן. והיו תלמידי חכמים שונאים אותם. זאת אומרת, רבי עקיבא ברגישות שלו, ככה הוא חווה את זה. שהמפגש בין עמי הארץ, שאנשים שפחות יודעים, לבין התלמידי חכמים, המפגש טעון. הייתה תחושה שהתלמידי חכמים מתנסים עליהם. וזה מה שגרם לרבי עקיבא לסנות את התלמידי חכמים. זאת אומרת, זה דווקא בא ממקום טוב. מקום שלא מוכן לקבל את השתלטנות. הרי גם תלמיד חכם צריך לזכור שכל מה שיש לו זה תורה של ריבונו של עולם. גם מה שמכבדים אותך זה לא מכבדים בגלל שאתה משהו. בגלל שאתה כלי לתורה. וזה לא אמור שעם הארץ ירגיש שאתה מעליו, שאתה דורך עליו. גם משום שלא מניחים אותו לגע בהם, כדי אמרים על בגדי עם הארץ מדרש לפרוסים. אבל מכל מקום שומר מצוות היה, כך בשם רבנו תם. זאת אומרת, תוספות מדגיש פה, שהביקורת של רבי עקיבא היא דווקא הייתה ממקום של הצנוע ומעלי. מקור נוסף זה גמרא במסכת נדרים, שמתארת את אותה תיאור של גמרא מסכת כתובות, ויש פה הרבה דברים שמשיקים, אבל בכל זאת יש פה הבדל. רבי עקיבא התקד... אפשר לשאול על האישה? כן, בבקשה. מה הצד של המסירות נפש שלומדים ממנה? זאת אומרת, היא ממש מסרת החיים שלה, או שהיא פשוט תמכה לאורך כל הדרך בזה שהוא התגדל בתורה? תראה, אני לא יודע מה אפשר ללמוד מרחל. רחל היא משהו מיוחד, זה לא נורמטיבי מה שהיה פה. כן? זה מסירות מיוחדת שזיהתה מראש את הפוטנציאל האדיר שיש ברבי עקיבא, וכל חייה היא התמסרה לו, התמסרה להתגדלות של בעלה. כי בעצם היא ראתה בזה שליחות משותפת, לפתח את כוחותיו הרוחניים של רבי עקיבא. רבי עקיבא היה אחד באמת מהגדולים ביותר, מהאנשים עם כוחות הנפש וגם הראייה לטווח ארוך, כמו שאנחנו יודעים שרבי עקיבא משחק והם בוכים. רבי עקיבא גם אחד מעשרת הרוגי מלכות, רבי עקיבא אומר ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. רבי עקיבא הוא באמת ענק שבענקי. ותחשבו גם היכולת שלו להתחדש, הנה עכשיו אנחנו מדברים על ל"ג בעומר, אחרי ש24,000 תלמידים שלו נפטרו במגפה, והוא בכל זאת ממשיך עם 5 תלמידים לייסד ישיבה וממשיך עוד פעם. זה בן אדם עם כוחות אדירים. אבל כשאנחנו מסתכלים על רחל, רחל פה ביטלת עצמה, ממש ביטלת עצמה. זה לא סתם אשר רבי עקיבא אמר, שלי ושלכם שלה היא. היא כל כולה מסירות נפש לתורה. זה לא מה שמצופה מאישה היום. אישה לא אמורה לבטל את האישות שלה. אלא אם כן, נשים מאוד מיוחדות, שבאמת רואות שליחות, שהשליחות שלהם זה על ידי הבעל שלהם. יש כזה דבר. אני ראיתי את זה גם כשלמדתי במרכז הרב, ראש ישיבת מרכז הרב, הרב אברהם שפירא, רב אברהם שפירא, אשתו התבטלה אליו. כל הזמן רק הייתה עסוקה בלדאוג לו. זה השליחות שלה הייתה בחיים. אז אני אומר, אלה נשים מיוחדות.
זה ודאי לא דרישה, וגם אני לא חושב ציפייה מאישה שתמסור את כל כולה עבור בעלה. גם לה הקדוש ברוך הוא נתן כישרונות, גם היא צריכה להוציא אותם אל הפועל, אלא בתוך המרקם העדין של הבית, היא צריכה לדאוג שהתפקיד של תורה יהיה אצל בעלה, ועל זה היא מוכנה לשלם את מחיר מסוים. מהו המחיר? פחות לבלות, פחות שהיא תצא לשיעורי תורה ותיתן קודם לבעלה. זה כן, אני חושב שמצופה מאישה שבעלה מקדיש את עצמו לתורה, שבאמת קצת תיקח את הצרכים שלה טיפה אחורה, אבל לא במובן של ההתבטלות הזאת. שוב, זו, אלה הם נשות אברכים. מי שלא אברך, מי שלא עוסק בתורה, אלא עובד לפרנסתו ועוד. אז באמת, למה במה הוא קודם לאשתו? זאת אומרת, נכון, הוא מצווה בלימוד תורה, אשתו פחות מצווה בלימוד תורה, אבל שניהם צריכים להתמלות. אחרת, גם נשים היום, שלא הולכות לשיעורי תורה, ושלא מתמלאות מתורה, הן נשחקות. הן כבר נמצאות במקום אחר. לכן, אישה חייבת ללמוד. נכון, שאם יש אפשרות, יש ילדים קטנים, ורק מישהו אחד יכול לצאת בשבת לשיעור, עדיף שהבעל יצא. אבל זה לא תמיד קבוע, יכול להיות שפעם בכמה זמן אישה צריכה לצאת, היא צריכה עכשיו להתמלות. אז לדעתי, אי אפשר ללמוד מרחל את הדבר הזה. אישה שיש לה את זה באופן טבעי, אז היא עושה את זה באופן טבעי, אבל ציפייה מנשים שתהיה כמו רחל, לא. בסדר? זה עונה על מה ששאלת? כן, כן, תודה. טוב, עכשיו אני רוצה להתקדם לגמרא מסכת נדרים ולראות שאותו סיפור מוצג פה מכיוון אחר. רבי עקיבא התקדשת לב בריתה דקל בסבוע. שם הקל בסבוע עד רענה מכל נכסה. אז לביד הצטבלה, וכאן הגמרא מוסיפה על העניות שלהם. בסיטווה, אבו גנו בטיבנה, היו ישנים באסם כזה של תבועה. אבו כמנקת לטיביה מן מזיה. רבי עקיבא היה מוציא את התבן מן שערה של רחל. אמר לה, אי אהבה לי, אם הייתי יכול, רמינה לך ירושלים דדה אהבה. זאת אומרת, בא לנחם אותה, אם להראות לה את אהבתו אליה, אבל תכלס אין לי פה, אנחנו בטבן. עתה אליהו, אידמן לאום כאינשה וקקרי אבבה. אמר לאו, אבו לפורטה דטיבנה, דיילדת איתתי, ולת לי מדם לאגונה. אז אליהו מתחפש לאדם עני, דופק בדלת באסם הזה, מבקש קצת תבן כאשתו לדבריו ילדה, ואין לו שום דבר אפילו לעטוף את התבלד, תינוק. אמר לה רבי עקיבא, להינתה תחזי גברד אפילו תבנה לא יתלה. תסתכלי, הוא מנחם אותה, יש אנשים שהם אפילו פחות מאיתנו. אמרה לזיל אבי ברב, על הרקע הזה היא אומרת לו, לך ללמוד תורה. וכאן מסבירים שהיא אומרת לו, אתה לא הבנת. אתה חושב שאני מצטערת על זה שאנחנו בעניות. לא, זה לא מה שמטריד אותי. מה שמטריד אותי זה שאתה לא לומד תורה. על זה אני עצובה, אל תוציא לי תבן מהשערות ותנסה לנחם אותי בכל מיני דברים אחרים. הנה, אפילו הקדוש ברוך הוא זימן את רבי עקיבא, אצלך את אליהו הנביא, כדי לתמוך כביכול בטענותיו של רבי עקיבא. אבל לא, בעצם אליהו נשלח פה כדי שרחל סוף סוף תחשוף מה שהיא מצפה ממנו. ואם אנחנו מחברים את שני המקרים, גם את הגמרא בנדרים וגם את הגמרא בכתובות, זה דבר אחד. הוא הבטיח לה בזמן הקידושין שהוא ילך ללמוד תורה. וכמו שהערתי לכם קודם בגמרא, מסכת כתובות כתוב פעמיים, פעם אחת אז שהוא הלך, כן? שדרתי, היא שלחה אותו, ואחרי זה אחרי הסיפור עם אבא שלה כתוב אזיל. זאת אומרת, היו פה פעמיים שהוא הלך.
אז ראיתי שמסבירים שהגמרא בנדרים מדברת אחרי שהוא הלך והוא חזר. רבי עקיבא לא הצליח להתאפס לתלמוד תורה. כנראה ההתמרמרות הזאת שהוא דיבר עליה קודם, של היחס של תלמידי החכמים לאמר את זה, היה כמו איזה חוצץ כזה. ולכן רחל דחקה בו, תנסה עכשיו עוד פעם ללכת. אמרה לזיל, הווה ברב. ואז זה בעצם הסיפור מתאחד, אז על תרתי שני שקם את רבי אלעזר, למי שלא תרתי שני קראתי לביתה, ושמע מן אחורי דביתה דקאמר לחד רשע לדביתו, שפיר אבי לחבוך, כאן הניסוח קצת אחר, חדה דלא דמי לך, ועוד שב כך ארמלות, כאן הגמרא כאילו מספרת יותר שהדברים של הסבא הזה היו דברים יותר בוטים. הוא בא והקנית אותה, ואמר לה, טוב מאוד שאבא שלך הדיר אותך, ענה, כי הנה מתברר שאת בכלל טעית. את חשבת שהוא באמת ראוי לבית המדרש, והוא לא ראוי. וגם הוא בכלל לא סופר אותך, כן? אמר להיצאית לדלי, לאב ותרתי סרנין, שרני אחרנה איתה, אמר רואיל ואית לרשות הידר לאחוריי, וכולי, ואז אותו סיפור, אני חולה שלי ושלכם שלאו. אז ההשלמה במסכת נדרים, כל העניין של העוני הגדול, שחוו רבי עקיבא ורחל, עוד לפני שהוא הלך ללמוד תורה. אני מספר את זה בכוונה, כדי לומר שדווקא אנשים שבאים מתוך הקושי, מתוך המצוקה, הוא חוזר בתשובה רבי עקיבא. הוא גם פיתח אנטוגניזם נגד תלמידי חכמים. אנשים כאלה, כשהם עושים את השינוי, הם גם כל כך רגישים ומכילים מציאויות מאוד רחבות. זה לא איזה בן של רב שגדל בבית ולמד תורה מההתחלה ועד סוף, הוא ממשיך את דרכו של אביו. דווקא בגלל שרבי עקיבא, כמו שגמרא אומרת, היזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה. רבי עקיבא לא היה בכלל ממשפחה מיוחסת, הוא היה בן גרים. נדמה לי שמייחסים אותו לסיסרה. משהו בכלל מבחוץ. אבל הוא שהעמיד תורה שבעל פה. זה קצת מזכיר את דוד המלך. דוד המלך אומר, מוזר הייתי לכל אחי. טענו שהוא ממזר, פסלו אותו, רדפו אותו. דווקא הוא הצמיח את המלכות מישראל. בואו נשלים את הדברים. עבוד רבי נתן, שם בכלל תיאור אחר. אמרו, בן 40 שנה היה, ולא שנה כלום. פעם אחת היה עומד על פי הבאר, אמר, מי חכה כבן זו? אמרו לו, המים, שתדיר נופלים עליה בכל יום. אמרו לו, עקיבא, הייתה קורא אבנים שחקו מים? מיד היה רבי עקיבא דנקל וחומר בעצמו, מה רך פוסל את הקשה? דברי תורה שקשים כברזל, אחת כמה וכמה שיחקקו את לבי, שהוא בשר ודם, מיד חזר ללמוד תורה. הלך הוא, ובנו, וישבו אצל למדי תינוקות, אמר לו רבי טרפון, בסוף הסיפור ברבי נתן, עקיבא עליך הכתוב אומר, מבחי נערות חבש ותעלומה יוציא אור, דברים המוסתרים מבני אדם, הוציאם רבי עקיבא לאורה. בעבוד רבי נתן, בכלל אין את התיאור של הרקע שהיא דוחפת, שרחל בכלל דחפה אותו. לפי מה שכתוב פה, רבי עקיבא, שהיה סקרן, וראה את התופעה הזאת, שמים נשחקים, סליחה, שאבנים נשחקים, שהם דברים קשים על ידי מים, התבונן בזה, ולמד מזה לקח, זה מה שנרבן אותו, כמו שכתוב פה, חזר ללמוד תורה. חזר ללמוד תורה. אז לפי הכיוון שהזכרתי קודם, ואגב, אולי אני אגיד את הדברים בשמו, אני ראיתי את הדברים האלה בשם הרב איתם, הנקין, מי שזוכר, זה תלמיד חכם מאוד צעיר שנרצח הוא ואשתו בפיגוע, איתם הנקין. אז הוא פרסם את ההשוואה בין הדברים הללו, כשהיה עוד צעיר, מאוד כישרוני, והוא ניסה ליישב את זה באופן שאני עכשיו אמרתי לכם, שכאן כתוב בגמרא שחזר ללמוד תורה. אז זה שוב אותו עניין, רחל דחפה אותו, והוא חזר כי הוא לא הצליח,
והתופעת טבע הזאת היא זאת שעזרה לו לחזור ולנסות שוב מתוך מקום כזה שאומר, כנראה שיש דברים שצריך להתעקש עליהם, והם יצליחו לסדוק גם את האנטי שיש לי. כן, זה מה שהגמרא אומרת, מאור שבתורה מחזירו למוטב. יש איזו בחינה כזאת, גם אדם עם הרבה מרמור על ריבונו של עולם, על הדתיים. לפעמים דברי תורה, כשאתה מפגיש אותו עם האותיות המחכימות של התורה, אתה לומד איתו פסוקים, אתה לומד איתו איזה רעיון בעינייה, זה הרבה פעמים סודק את הלב. הלב הקשה אני מתכוון לומר, וראינו קודם שלב שבור זה מקום להשראת שכינה. אז זה לא תמיד עובד, אני לא אומר שכל דתל"ש, ברגע שתלמד איתו משהו, זה יפתח לו את הלב, אבל צריך לדעת שגם לדברים האלה יש כוח. זה מה שרבי עקיבא כאן למד, לבוא לבית המדרש עם כל הקושי, אבל לפתוח את הספר. ספר, דברי תורה, אותיות מחכימות, הן סודקות את הקושי שבלב. זאת אומרת, זה גם כלפי עצמנו. יש פעמים שאנחנו נמצאים במצבים שלא מתחברים לערכים, לתורה, אתה יודע, אתה מקום קצת יותר נמוך כרגע, אם זה מחשבות יותר נמוכות, רצונות יותר נמוכים, זה נראה רחוק, כן? תחשבו על הישיבה היום, זה נשמע נוסטלגיה, כן? אז היינו לומדים שיעורי עיון וכדומה, רחוק מכן. אבל כשאתה פותח משהו של תורה, אני אומר שוב בכוונה, לא רק לשמוע שיעורים, לפתוח בעיניים, לראות בעיניים את האותיות, זה מחזיר אותנו למקום של קישור לתורה. זה מה שהמשל פה של רבי עקיבא. גם דברים קשים, יש קליפות, יש מניות. מה שסודק אותם זה המים, אין מים אלא תורה. זה המאור שבתורה. אז זה לא תמיד עובד, אבל פעמים שזה עובד. וזה גם תרופה. כדאי לנסות גם את זה. טוב, אנחנו נסיים בכמה ציטטות על רבי עקיבא, כשתראו לאיפה הגיע רבי עקיבא. אורתיך, כן, זה גנזה תורה. זה נאמר על משה רבנו, יש שם אחד מהפסוקים, הקדוש ברוך אומר לו את כל אשר אורתיך. אז המדרש דורש את זה, זה גנזה חוכמה שגילה הקדוש ברוך הוא למשה, על כל גנזה תורה, חוכמה וגנזה החיים, והראה אומה של העתיד להיות לעולם הבא. מכיוון שראה בפרגות של הקדוש ברוך הוא כיתות כתות של סנהדרין שיושבים בלשכת הגזית ודורשים התורה ממתת פנים, והראה רבי עקיבא דורש כיתות אותיות, אמר אין לי עסק בשליחות של מקום, שנאמר ויאמר בי השם שלח נא ביד, בי השם שלח נא ביד תשלח. משה רבנו שרואה את רבי עקיבא חלשה דעתו, אמר למה אתה צריך לשלוח אותי, יש פה בן אדם שתורש כתרי אותיות, עד לאיפה הגיע רבי עקיבא, הכתר, התגין שבתורה, את זה דורש רבי עקיבא. זאת אומרת, כל מה שהקדוש ברוך הוא יראה למשה רבנו, כל גנזה תורה וחוכמה וגנזה חיים, אומר משה רבנו, זה לא מגיע לדרגתו של רבי עקיבא. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שיגרו לשר של חוכמה ותפסו למשה, והוליכו למקום אחד, נראה לו הפרגות של הקדוש ברוך הוא, ריבו, רבבות של סנהדרין, שיושבים ודורשים ואומרים הלכה למשה מסיני. מיד התקררה דעתו של משה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, אתה הורדת תורה לעולם. גם אותם חכמים שאולי עולים עליך ומגיעים לדרגות מאוד מאוד גבוהות, זה רק מכוחך. כשאומר הלכה למשה מסיני, זה אומר המקור הוא משה רבנו. אז זה עצם בא לעשות סדר פה. נכון, בעמקות של תורה, אולי הם גדולים ממך, אבל לא קם כמשה עוד, מבחינת נבואה, מבחינת היכולת להוריד תורה לעולם, זה משה רבנו. אבל לימוד תורה, שיהיו אנשים מאוד גדולים, מרבי עקיבא בראשם. טוב, אני אולי אשלח לכם את הדף, הרבה ציטטות פה על רבי עקיבא, על כוחו של רבי עקיבא, אבל עיקר הדבר כבר אמרנו, אישיותו של רבי עקיבא, שכל כך מרשימה, היכולת שלו לצפות את העתיד, היכולת שלו להיות אופטימי,
מסירות הנפש, כל חיי הייתי מצפה, מתי יבוא פסוק זה לידי והקיימנו, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך, מסירות נפש, על תורה, על אהבת תלמידי חכמים, הכל השתנה אצלו, והפך משהו עוצמתי מאוד, וזה, כמו שאני חושב, מגיע כשאדם שייך לכל הרבדים שבעם. הוא לא גדל עם כפית זהב בפה, הוא זה שיכול באמת להביא תורה מורכבת, מגוונת, ועמוקה שכוללת את כל הדברים הללו. אז אלה הם הדברים, למישהו איזה הרה, או משהו לפני שאנחנו נפרדים. הרב, מה המקור של מדורות בל"ג בעומר? תראה, יש דעה שרבי שמעון בר יוחאי נפטר בל"ג בעומר, ובהידרת ספר הזוהר מתואר יום פטירתו של רבי שמעון בר יוחאי כיום שהאש הקיפה את ביתו, והוא גילה סודות עליונים ביום הזה עצמו, וזה זכר לזה. זה דעה אחת. דעה שנייה, שבאותה תקופה של מרד בר כוכבא, היו מדליקים מדורות כדי להטעות את הרומאים בכל מיני מקומות, אז זה זכר למרד. תודה רבה, יישר כוח. ברוכים תהיו, אז כל טוב לכולם, ולהתראות.